אנחנו בדף צד ב' עמוד א', פסקנו חמש שורות לפני סוף העמוד מי טיבי. היינו ככה לסביר מה שהיה לנו לפני כן. רב הונא אמר ככה, אם בא לנפות מנפה את כולו. מה הדין? הדין של המשנה, שאמרנו שאדם שמוכר פירות תבואה לחברו, נאמר במשנה שהרי זה הלוקח מקבל רוב התינוק. מקבל שרוב הקו לשאה, רוב הקו לשאה של תינוק, הלוקח מקבל על עצמו. רב הונא חידש, לא מקרטור, רב הונא חידש שאם הלוקח הקפיד, הקפיד לברור ומצא יותר מרובה, לא שמצא יותר מרובה, כלומר הקפיד על התינופת ומצא יותר מרובה, אז הוא יכול, הוא מנפה את כל התינופת, לא רק שהוא מנפה את התוספת על הרובה, אלא כל התינופת, כל הלכלוכים, כל הקטניות, כל התוספות שיש בתוך הפירות שהוא קנה, הוא מוציא את הכל ומחזיר את זה למוכר ומקבל תמורתו או כסף או חיטים, אבל הוא יכול לחזור על הכל. כלומר, למרות שבעצם רוב המקבלים, אבל אם הוא כבר מנפה, אם הוא כבר כיבש, והוא יותר מרובה, אז הוא כבר יכול להחזיר לו את הכל. הוא מקפיד על הכל. ובגמרא היו לזה שני הסברים, או שזה מן הדין, או שזה קנס. הסבר ראשון שזה מן הדין, אומרת הגמרא, משום שבעצם אומרת הגמרא, אדם מקפיד אפילו לקצת. אלא מה אדם לא רוצה לתחוע? אדם לא רוצה לתחוע, ולכן על רובה, עד רובה אדם לא כל כך מקפיד. יותר מרובה כבר אדם תורח, ואם הוא כבר תורח, אז הוא כבר תורח, הוא כבר מסיים לתרוח על הכל, הוא מקפיד על הכל ומחזיר לו את הכל. ולפי זה מן הדין, כבר ברגע שכבר יש בו יותר מרובה, אז אדם כבר תורח, כיוון שהוא כבר תורח, אז הוא כבר מקפיד על הכל, אז הוא מחזיר את הכל. הסבר ראשון. הסבר שני אומרת הגמרא, שזה קנס. מה הכוונה? אין, לא שכיח שיש יותר מרובה תינופת בתוך החיטים. אם יש יותר מרובה, יש חשש כבד, אבל צריך לראות בהמשך כמה זה ודאי, כן? אבל במוטבט זה לא ודאי מה אחוז, שאלתם, זה לא יודע שזה לא ודאי, במוטבט זה קצת, זה לא לגמרי ודאי, אבל חשש כבד, זה קרוב לוודאי, הרשב"ם קורא לזה אומר רגליים לדבר, זה סביר, זה כנראה, הוא הוסיף לעצמו, רוב הזה לא, זה לא הגיוני שיש יותר מרוב, יש פה יותר מרוב, אנחנו חושדים בו שהוא הוסיף יותר מה... שעושים בידיים, הוא עושים כל מיני תינופת, הוא מרבב את זה בידיים, הוא פושע, הוא רעמי, ולכן כנסו אותו, ובנוסף, ולכן כמעט שכנסו אותו, אז כנסו אותו כבר להחזיר את כל התינופת, למרות שיכול שהוא לא יחזיר, שהוא לא יתבב את הכל, יכול שהיה גם תינופת, אבל כמעט שכנסים אותו, כנסים אותו. זה הסבר שלי, או מטעם דין או מטעם קנס. אגב, זה רק נפקא מינה מהרשב"ם, שאם זה קנס, במידה והוא, ברור לנו שהוא לא ירבב, להוכיח שהוא לא ירבב, ויגיע מלכה או משהו כזה, אז במקרה כזה, לפי המנדל מה שנכנס, אז אפילו יותר מרובה לא מקפידים. כי בעצם ההבדל בין רובה ליותר מרובה לא מקפידה, לא מקפידים. השאלה כמה זה שכיח או לא שכיח, אבל אם המנדל מה שנכנס, איזה באמת מדבר שהוא לא ירבב, אז הלוקח מקבל על עצמו יותר. מה אם מיטה מדהים, אם הוא בורר והוא מוצא, הוא לא מוצא יוס מוסיף, הוא מוצא רק פחות מרובה, הוא מקבל, אז הוא מוכל. כן, מוכן. זה לדעתו, אחרי שזה... זה נאמר רק לדעתו, אמר. אתה חושב לא מקפידים, אז לא מקפידים. אתה החלטת בכל כיבור, בעיה שלך, אבל אני יודעת, לא יכולה להגיד טוב, לכן נקפיד. לא מקפידים, לכן כאילו בקלדת לדעתו את זה כל זה. ולפי קנס, תמיד כפישי יש קנס, תמיד יש פשיעה. אוקיי. אם יש קנס, זה אומר שיש מישהו לקנוס אותו, מישהו לא בסדר. לפחות פשיעה, רשלנות או משהו כזה. יותר איזה רמאות, אבל לפחות אין קנס אם פה לפחות, או פושע או לפחות... רק אם הוא מביא ראיה, שהוא המוכר מביא ראיה שהוא לא עושה, שהוא לא עושה בידיים. אם אנחנו יודעים, איך אנחנו יודעים, תברר לנו בצורה ברורה, מביא ראיה, שתברר לנו בזה ש... השאלה שלנו, ברגע שהקונה בורר, האם הוא צריך, הוא חייב על פי בידים, לא יודע מה, לגבור את הכל. לא, זה הכוונה. יכול להיות מישהו בורר אפילו פחות מיורד? זה שלא, הוא לא חייב. לעצמו, רוצה לבור שיבוע, אבל יש לו זכות, לבור את הכל ולהגיד לו, אני מוציא לך על זה, אני מוציא את כל הפסולת הזאת, אני מוציא את כל הפסולת. יותר מהלך, המחלוקת, דין קנס, זה תנאים או רב הונא ו... איפה זה רב הונא, אבל זה מחלוקת, להסביר את רב הונא. הונא זה המורה. כן, המורה. אז זה מחלוקת בגמרא להסביר את רב הונא, בדעת רב הונא. בגמרא. שתי שיטות בגמרא להסביר את רב הונא. הונא אמר שהוא בורר את הכל, שאלה למה, או מכוח דין או מכוח מצווה. הונא לא הסביר את עצמו, הגמרא בתנאי שני הסברים לדבריו.
מדין או מנדיר או מכנסים. אוקיי. מה? תגמרה שומרת. תגמרה, תגמרה, לדיבה הגמרה. זה לא דיבה אבונה עצמו. לא, לא, זה דיבה הגמרה. אבונה אמר דבריו, אמרלה, אמרלה, כמעט יש שני הסברים בגמרה. שני הסברים בדעת רב. אמרלה, כן. בבית המדרש אמרו, זה הכבוד, תלמידים. מייטיב. מה המקשר עכשיו? עכשיו בוא נראה למי זה הקושיה, אני חושב שיש פה זה... אני כל הזמן נבדוק עם הקושיה, אז מה המקשר שקחי לא לרבונה, אלא לאחד ההסברים. כשאין הקושיה למד אמר כנס, למד אמר שזה לא כנס נדור, ששניהם, אז הרשפן פה מסביר יותר נראה, כבר שהקושיה לא למד אמר כנס, הקושיה הראשונה בגלל. למד אמר דינה, לא למד אמר כנס. נראה את הדינה הראשון. מייטיב. כל שאה שיש בה רובע ממין אחר, ימרא. זה הלכה שהלכות כליים, לא מנושא אחר לגמרי. אבל הגמרא מבינה שזה תלוי בזה, זאת שמזה אפשר להוכיח או להקשות על הדין של הרבונים. אדם שיש לו שאה של תבואה, של שרוצה לשרוף, ויש בתוכו רובע ממין אחר. למה מדובר בדיוק, אני לא מביא שתי אפשרויות, או שהוא עדיין לא זרה, לא זרים, או שהוא כבר זרה וזה עדיין לא ישתרש. ככה שתי אפשרויות לזה. ויש בזרעים שהוא זורע, בסרע הזה יש רוב הקו ממין אחר. יכולה שהוא לזרוע שני מינים אחד עם השני, זה כאילו זרעים. שהוא לזרוע חיטים ממין אחר, הרבה מינים בשינו מינה. ולכן יש בזה איסור כאילו. עכשיו, טבע הדברים, כנראה שתמיד יש פה איזה ערבוב קל, זה לא 100%. ולכן כמות קטנה היא בטלה. עכשיו, המשאל, לכאורה הגמרא מבינה, כל הברית הזאת, שרובע זה כבר לא בטל, פחות מרובע כנראה שיש בו תערובת, פחות מרובע מינין האחר לתוך הזרעים אפשר לזרוע, כי זה בטל, זה כמות קטנה, זה לא נחשב, זה כאילו לא היה בשום דבר. אבל ברגע שיש פה רובע, אז כבר יש בזה איסור קילאים, שזה איסור דורא יותר לכאורה, ועל זה נאמר ימעט, כלומר הוא צריך להוציא, למעט את הכמות של המינים האחרים שהתערבבו עם הזרעים. אז מתי, עד כמה הוא צריך למעט? אז זהו, לכאורה, למעט הכוונה, לא לנפות את הכל, למעט, הכוונה מתחת, מתחת לרובע. יש יותר, אם יש רובע, יותר מרובע, הוא צריך למעט, כמו קצת פחות מאוד. אבל הוא לא צריך לנפות את הכל, זה מה שאני רוצה להוכיח. זה קשור, תגיד, כי זה לא בדיוק אותו מקרה, אבל הגמרא מבינה שלכאורה הכל סותר את דברי רבונה. כי פה זה מקרה כזה, כאילו שאדם בעצם הוא ממעט, הוא לא צריך למעט את הכל. אתה לא אומר לו, כיוון שאתה כבר מתחיל לברור, תברור את כל הפסולת ואת כל העניינים האחרים. אלא אתה בורר את מה שצריך, כלומר אתה ממעט מהשיעור שהוא כבר בטל, ברגע שכבר הבאת לשיעור שזה בטל, אז אתה יכול כבר לזרוע את זה. סליחה, זה סותר רבונה או ההסבר של... לכאורה, בשלב הזה זה לא כל כך ברור, הרשב"ג אומר שזה סותר רק הסבר שזה מן הדין ולא קנס. זה לא רבונה. זה לא סותר את רבונה עצמו, זה סותר הסבר אחד לרבונה, שזה מן הדין ולא מקנס. כי פה, אני אגיד לכם, זה לא כל כך, אני אגיד לכם את האמת, לא זה מובן ולא זה מובן, זה לא כל כך מובן כל היחס, גם למאן דאמר זה גם למאן. למאן דאמר קנס זה בכלל לא מובן, אני מניח שזה מה שהרשב"ג מתחיל מזה, למה זה לא מובן? כי פה אין פה לכאורה שום סיבה לקנוס. כן, אין חראות. אלא מה נמחנה, אז כל הסיבה שהוא צריך לברור את הכל, וכיוון שיש פה איזה רמאי, יש פה איזה רמאי, זה רמאי לפנינו שהוא ירבה ביותר מרוב, במחילה. פה לכאורה לא מדובר פה ברמאי, מדובר יהודי שבא לזרוע, ויש לו זרע, ויותר הרבה זרע, שאם הוא יכול לזרוע, שהוא יכול לזרוע. שהוא צריך קודם כל, לפני שהוא זורע, למעט, שלא כמו צריך למעט, למעט. אם פחות מרוב הוא לא ממעט, אם יש פה רוב הוא ממעט, שאם הוא צריך למעט, זה לקום לא, מספיק שהוא ממעט עד השיעור שזה בטל. אבל לכאורה, מה זה קשור לקנוס אותו? לקנוס אותו? כלומר, זה בוא נמעט, גם המילה שכאילו זה דומה. היה צריך להיות שאם הוא ממעט, אז שימעט את הכל. לקנוס אותו, הפושע הזה, מה פושע? הוא לא עשה כלום, בסך הכל הוא רוצה לדעתי לזרוע, לא לזרוע. לכאורה. לכן הרשב"א מבין שזה ודאי לא קושייה למאן דאמר קנס, למאן דאמר קנס. ברור שיש חילוק. פה אין את מי לקנוס, ברור, לכן הוא ממעט. עד השיעור שזה ודאי. מה זה? מי שאומר דין, הגמרא מבינה שיש פה קושייה. גם זה לא כל כך ברור. התוספות, אם אומרים תוספות, אומרים שזה מן הדין. שזה מה דמר, מה? בתוספות, בתוספות הם ממילים, הם אומרים שזה לא מקנס. לא, ממש לא ממש מדין. זה לא מדין, זה לא מדין, זה מקנס. כן, אבל אם הוא ממעט את רוב המדין. לא, רוב זה לא טוב. רוב זה לא בטל, צריך לדעת פחות מרוב. קצת פחות מרוב. קצת פחות מרוב. שהגמרא מבינה שלמאן דאמר דין זה כן קושי, כי הגמרא מבינה, אתה אומר שאולי יש חילוק, ואולי אחר כך לא מסביר, אבל הגמרא מבינה שאם מן הדין
לגבי אדם שבוחר לחברו, ברגע שאתה ממת, אתה צריך למעט את הכל, אז מה בגלל שהיה צריך להיות הדין לגבי כליים, שברגע שאתה מתחיל למעט, תמעט את הכל. תוציא את הכל, וחלקים כבר מתעסקים בזה עד הסוף. ולא מוצאים את הכל, ממעט. בחצי כמו של הרבונת, אם אני מבינה שכחוע לפי הגרש של מדדים, באדם שמתחיל להתעסק עם הפסולת, עם המינים האחרים, אז הוא מוציא את כל הפסולת, אז גם פה אמרה מבינה שהיה צריך להוציא את הכל. אם מן הדין, אז זה עוד אותו דבר. אבל אם זה מדין קנס, אומרים את זה לא קשור, אין שום קורסה למד המקרס. בואו נראה, אני מסכים שגם זה יש מקום לבדוק את זה נכון. עכשיו דילגתי לשקר, זה כאילו זה מובן, אבל זה לא כל כך מובן. אז בואו נראה, מתי בכל שיעה, כבל שיעה זרעים, שיש בו רובע ממין אחר. כלומר, בשיעה של הזרעים האלה שהוא בא לזרוע, יש בו תערובת של רוב הקו לשיעה ממינים אחרים. ימעט, כוונה לא צריך להוציא את כל המינים האחרים, אלא מספיק למעט פחות מרובע. את הגמרא כאן, סברו, כלומר, המקשן סברוי להקשות, דרובע דקילאים כיותר מרובע, כיותר מרובע דאח. והגמרא אומרת בקושיה, שאנחנו הבנו שרובע דקילאים זה כמו יותר מרובע לגבי תינופת במשתין. כלומר, שזה בעצם זה לא בטל. כמו שרובע, כמו שיותר מרובע של תינופת זה לא בטל, אלא אנחנו אומרים שאדם יכול להחזיר, הוא יכול להחזיר, זה כבר לא בטל, ואדם לא מוכל על כזה דבר, אין מתחילה. ואז אתה רואה שכתוב במשנה, בברייתא המפורש, שזה למעט, הוא לא צריך עכשיו לנפות את הכל, ולהוציא את הכל ולזרוק, אלא מספיק לו למעט, אף על פי שזה אסור לכאורה בשיעור הזה של רובע וזה לא בטל, מספיק למעט, וכמו מבינו, אז הוא הדין לכאורה במשנה, שאף על פי שלכאורה יותר מרובע זה לא בטל, אז תמעט, אבל אתה לא צריך לסלק את הכל ולנפות את הכל. זה סתירה למשנה. סתירה למשנה. למה זה? למה זה לא כל כך מובן לכאורה או ממש פעם? לכאורה הדין של המשנה זה דין מחילה. נכון, זה דין של המשנה, זה מכילה, זה לא קשור פה, ודאי שעניין של כלי זה לא קשור למכילה או למכילה. להשאלה עד כמה יש פה שיעור שהוא בטל כבר. זה דין ביטול, אבל לא כל כך דין, זה לא קשור לכל לדין מכילה. בדין מכילה כבר הסברנו שהפשט הוא שאדם בעצם הוא מקפיד, רק שעד יותר מרובע, עד רובע, אדם בעצם הוא לא רוצה לתחוח. יותר מזה הוא תורח, וכשהוא תורח הוא תורח כבר בכל הוא מקפיד. פה זה מדיני התורה. פה זה לא קשור, פה זה דין תורה. אז זה צריך להיות יותר קשור. זה מה שהרבא מתרץ, אבל לכאורה יש הבדל בטעם של הדברים, אתם מסכים? הרבא מתרץ, זה דאורייתא דרבנן, זה דאורייתא אז קל וחומר בדרבנן. זה מה שהרבא מסביר, הוא מנסה לפתור איזה בעיה. אבל לכאורה יש פה קושי, זה לא כל כך דומה. כי הדין של כליים, זה לא קשור למחילה. זה לא הגבלה. זה לא למחילה, יש פה שיעור שזה בטל לא בטל. ברגע שירדת מתחת לשיעור, מצוין. זה לא אפס אחוז. כן, הוא יותר מוכל. יותר מוכל במקום... כן, זה מעניין, זה... זה דין ביטוי. הדין מכילה, נכון שאדם עד רובע הוא מוכל, אבל למה הוא מוכל? בגלל תורח, ואמרנו שברגע שאדם כבר תורח, אז אגב לא על כך, הוא לא מוכל. לכן שם הוא צריך למעט את הכל. אבל לגבי, יכול, לגבי כלים שזה לא דין מכילה, וזה לא קשור לתורח, ולא לשום דבר. אלא עד שיעור מסוים זה פשוט בטל, כי זה שכיח. וברגע שלכאורה ירדת מתחת לשיעור, אז זה כבר בטל, וזהו, וזה כבר שום קושי לכאורה. ככה חשבו אומר, הוא אומר, אין הכי נמי, באמת זה לא כל כך דומה, אבל לא אומר, מה בכל זאת חשבה שזה דומה, אז, אלא מה אומר השבא? הוא אומר, הרמב"ם משהו קצת, הוא קצת מדלג על הקושי, הוא אומר, כן, אבל כיוון שזה דאורייתא וזה דרבנן, אז אם בדאורייתא, אנחנו נגיד, בכלאים, אנחנו אומרים, אנחנו מקילים בדאורייתא, אנחנו אומרים מספיק למעט, אז כאן הוא אומר שבדרבנן אני צריך להקל, אבל מה זאת אומרת, אין מכילה, כן, אבל במדינים אמונות תמיד אפשר להקל, כי היה אפשר להקל, אבל היה ראוי להקל בדרבנן יותר בדאורייתא. בפרט שדאורייתא זה דין איסורים, דין דאורייתא של איסור, פה זה דין דרבנן של דין ממונות, אז הוא אומר, היה ראוי לפחות לא להחמיר יותר מדין תורה, ואם בדין כלאי דאורייתא, שזה חמור ואי אפשר להפקיע את האיסור, אני אומר מספיק למעט, אז היה צריך להגיד בדין כזה של דין של דיני ממונות, שיש כהפקר בדין, ובין יכולים קצת להקל בדיני ממונות, אז יכלו לומר למעט ולעצור, ולא לדרוש עד כדי כך, אבל באמת לא כל כך. ככה, אבל בכל נראה ברגלון בפנים, אבל זה חשבון של הרגע. אז מה המיעוט של המהות של הדיון פה? כי פה במקרה שלנו היו שני אנשים, יש פה נזק, יש נזק. זה לא נזק. ופה יש רק בן אדם אחד. נכון, בסדר. אני מסכים, זה מה ששאלנו. אם אני מראה את זה פה, סימן שיש, שאפשר ללמוד פשוט מהדוגמא. זה סתם כדי לדעת, סתם, לא סתם, אבל כדי שיהיה, האם זה קנס או אם זה... לא, מה שאתה שואל זה בעצם מה שהרשב"ם שואל. הוא אומר, פה זה דין מכילה, ופה זה לכאורה דין איסורים, וזה לא דין מכילה, זה דין ביטול. ביטול ומכילה זה שתי הלכות שונות. אבל הרשב"ם מבין שעדיין, כיוון שזה חמור מזה,
היה הוא לומר שאם בדין ביטול של תורת דין חמור של כלים, שזה איסור, אף על פי כן אנחנו מקילים ורומס מספיק למת, אז זה צריך גם בדיני ממונות שזה קל יותר. זהו, אם יכול דיני ממונות זה קל יותר, זה מה שאני אומר. דיני ממונות זה קל, דיני איסורים זה חמור. איסור חמור מממון, בדיני ממונות זה מה שהוא אומר. אם באיסורים אמרת למעט, גם מממון, אף על פי שיכול מצד ההיגיון של דיני ממונות, זה המקום לחלק ולהגיד, כיוון שאין מכילה, אז צריך לדפות את הכל, אבל סוף סוף, כיוון שדיני ממונות, דיני ממונות זה דבר קל יותר. למה זה קל דיני ממונות? כי יש תמיד אפשרות של הבית דין להתערב ולומר את קל בית דין. להקל, אפשר להקל בדיני ממונות, תמיד יותר. אז היה מקום לבוא ולומר שאם באיסור תורה וכילאים שזה חמור, אני רק ממעטים ולא דורשים ממנו להוציא את כל הזרעים, אז בממונות שזה קל יותר, ראוי להיות הדין גם כן למעט ולא יותר, וזה לא, זה כושל. זה מה שבעצם הרשב"א עושה. זה הדמיון הדבר, זה שוק של קל וחומר כזה. אם באיסורים קל וחומר ממונות, פחות או יותר זה מה שהרשב"א מסביר. זה כושל הרבנה בשני אפקטים. לא, רק למה אמרתי, אם זה קנס, ודאי שזה קשה. אם זה קנס זה לא קשה, לא שייך לקנוס אותו בכלל. למה לא שייך לקנוס אותו? כי מדובר על אדם שהוא לא עשה כלום, בסך הכל בא לזרוע, יש לו את הערובות של כלאיים, וצריך לדעת מה הדין, אז מה הוא צריך למעט, לא, הוא לא שייך לקנוס אותו ולהגיד, אם אתה כבר, אז הכל. למה לא? אם זה מן הדין בסדר, אבל לבוא מכוח קנס לקנוס אותו, זה לא דומה לאיזה רמאי שם שרימה והוסיף והרבב בידיים פסולת, פה הוא לא רימה. ככה, לכאורה ככה זה ההיגיון של הרשב"ם. לכן הרשב"ם מראש אומר, למען דמר כנס עם קושי, למען דמר דין יש קושי. וגם למען דמר דין אמרנו, זה לא קושי כל כך חזקה, אבל אף על פי כן הגמרא אמרה, שכן יש מקום לדמות את הדין הזה לדין, את הדין, כלאיים לדין ממונות. המשנה, מאיפה היא באה כשאומרים למעט? צריך להיות במקום גם כן שבא מאורייתא. כיוון שנגד אורייתא צריך להיות תשובה של אורייתא, מכיוון שמלכתחילה אסור בכלל לשאול. כן, לא, אתה צודק, מאיפה אנחנו יודעים את השיעור לגבי כלאיים? השאלה טובה, יכול להיות שאתה לחלום של סנאי, יכול להיות שסברה גם ש... לא יודעת, אולי מה אתה שאלה, אז יכול להיות שיש פה איזה שיעור כזה, שבו לא נשאר תערובת, כמו שיעור טבעי, או שזה ניקח איתי. גם ב... כן, כן. שוב, יכול להיות ש... שהוא אומר לי, יכול להיות שיתנו לנו לחלום של סנאי, אבל יש פה איזה היגיון. אם זה לכן משה מסיני, זה היגיון, ככה המציאות היא כזו, המציאות היא לא שזה מאחוז, אתה אומר כאן, זה נכון. זה בלתי אפשרי. ולכן יש פה שיעור שהוא סביר, שזה לא נקרא, זה לא שאתה, לא יודע, רואים את זה כתרומת, אנחנו מסתתים על זה ככה. ולכן, שמה השיעור בדיוק, איך קוראים אותו, או שזה, או שחזר קבעו לפי מה ש... אבל זה אותו שיעור, שימו לב, של רובע, זה רואים שיש לו שיעור הגיוני, כאילו. הוא שיעור שזה כנראה הגיוני שיש לזה, או שזה לכן משה מסיני. מזה זה כמו... זניח. זה נראה, זה לא רובה, אין דבר כזה רובה. ויכול להיות עם טווח של היוודאות, יש סטיית תקן. סטיית תקן. צריך לקבוע את זה שיש רובה ויותר מרובה. יותר מרובה זה הרבה יותר מרובה. יכול להיות. כן, יכול שזה, אני לא יודע בדיוק איך קוראים את זה. אבל אי אפשר לקבוע ככה שזה. כל השיעורים הם כאלה. כל השיעורים. על הגרגיע. כל השיעורים האלה, אנחנו פעם לא יכולים להיות ככה, זה טבעם של השיעורים שלנו. אז מה אומרת הגמרא? הגמרא, לא. הייתה הנחת יסוד, כלומר. כל הקושי בנויה על זה שאנחנו הבנו שהשיעור של רובע לגבי כלאים הוא שיעור שהוא לא בטל, כמו שהשיעור של יותר מרובע לגבי מכר, גם כן הוא שיעור שהוא לא בטל לשיעור של רובע. כלומר, לא, יכול להיות שיש הבדל בין עוד. לא רובע דכלאים, כי רובע דאחד. הרובע של כלאים זה כמו הרובע של הפרוטים, או כמו שהרובע של הפרוט יש פה מכילה והוא בטל, גם רובע של כלאים זה בטל. זה גמרא. הרובה של כלאים לא כמו שאתה חשבת שהרובה של כלאים הוא לא בטל, ולכן כתוב באמת, אמרה לא, הרובה של כלאים זה שיעור שזה בטל. אמרה, אז יחי, מה ימעט? אם זה בטל, מה הבעיה? אם השיעור של רובה של כלאים בטל, אמרת, זה שיעור שהוא לא בטל. אמרה, לא, זה שיעור שהוא בטל, רובה של כלאים, רובה של זרעים, שהתערבבו לתוך חיטים, זה בטל. אז למה כתוב שצריך למעט לא ראית אם זה בטל? זה גמרא משום חומרה לכלאים. כל הדין פה בכלאים הוא בכלל לא דומה פה. חומרה! כלומר, מעיקר הדין בעצם השיעור של רובע הוא בטל. באמת, אם היה פה יותר מרובע, איך יוצא? אם היה יותר מרובע כלאים, היה הדין מבינה הגמרא שצריך לברום את הכל. לפי רבונה, כן, כדי שלא יקרה של רבונה. כלומר, כמו שרבונה אמר לגבי מכר, שברגע שאתה בעצם טורח ובורר את הכל, אותו דין לגבי כלאים, שיש פה שיעור שהוא לא בטל לגבי כלאים, כי לא אמר יותר מרובע, זאת אומרת, שיעור שהוא לא בטל, יש תערובת, אמר, אני בא לצפות תערובת, יש תמיד.
יש קצת תמיד של איזה שיעור הוא בטל, איזה שיעור הוא לא בטל. בטל בסרט. הגמר מבינה בהתחלה שהרוב הזה הוא לא בטל. ולכן אני ממהל. אמר לו, מה לא? יכול להיות שהוא בטל. אבל אני מבטל, אז מה הבעיה? הוא בטל מצוין, תזרע את הכל. מה אתה שצריך למהל? לא, זה חומר. זה חומר בכלל. חוב פעם יגיד, כי זה מדורייתא? מדורייתא, וזה איסור חמור, ויש פה איסור הנאה, ולא משנה, זה איסור חמור, איסור פילאים, ולכן כמעט שזה איסור חמור, איסור דורייתא, אז החמירו, כלומר, על הגבול החמירו את הגבול. כלומר, מה שמעל רובע באמת יהיה דין לפי זה, שצריך למעט את הכל. ותפלו לו, כמו שרב הונאמר, ואין שום סתירה לרב הונאמר. אבל פה יש בול שיהיו כלאים, יש בול, את הרובע שלכאורה זה בטל, חזן אמרו, מתי מתחיל, תראה, למה בגלל שזה גבולי, ולכן אנחנו לא רוצים לקטע כל הספקות. שרן, מתי מתחיל את האיסור של כלאיים? פה מדברים על סו, הצעה, שהצעה זה הרבה, מתי יחסי? אני חושב שאפילו במקצת, זה לא משנה. שני גרעין החיטים, גם כבר בגרעינים, זאת אומרת, לא רק כשיש לי ביד כשאני זורע את זה, אפילו כשזה יהיה עוד בחבילה... לא, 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 האיסור של הזריעה, זה לזרוע. לזרוע, אז מה... זה שתגול על הכמות. האיסור זה הזריעה. האיסור זה זריעה, אז לפני הזריעה, כשיהיה בזה ביחד את הגרעין... זה ממש, ברגע שזרעת, כל עוד לא השתרש, אפשר עדיין לתקן, זה לא נעשה. ברגע שזה השתרש, זה כבר נעשה. אבל איסור הזריעה, איסור באופן פשוט, גם ברגע שאדם זורע, הוא זהו, הוא עשה איסור. ויכול להיות שזה עדיין נעשה, אפשר עדיין לתקן. אבל האיסור קיים מיד האיסור. האיסור לזרוע, האיסור זה לא תזרע. האיסור לא תזרע. יש מה שאומרים ימעט. ימעט זה כשהגרעינים עוד... זה אפילו לא שתי אפשרות. אפילו כשעוד שלפני... כן, לא כי הוא עושה איסור, כי הוא בא לזרוע, הוא רוצה לזרוע. אני אומר, יש שתי אפשרות. זאת אומרת, או שמדובר שעדיין הוא לא זרע, ולכן כאילו יש לו בעיית יותר גדולה, אז הוא ימעט לפני הזריעה, או שהוא כבר זרע, אז אני יכול למעט כל עוד זה לא ישתרש. אפילו שהוא כבר זרע את הגרעינים, אם פתאום נודע לו והוא לא עשה וכו', אז הוא יכול לבוא, להוציא את זה. יכול להיות שהוא כבר... כן, יכול להיות שהוא עשה. איך יכול להיות? לפני שישרש, הוא זרע את זה? קודם כל, שאלה טובה אם הוא עשה איסור או לא עשה, אבל גם אם הוא כן עשה איסור... זה היה איסור כבר. כן, אבל הוא יכול למנוע, אבל עדיין יש פה משמעות למה שהוא עושה, עדיין זה לא נעשה. הוא איסור עשה, אבל התבואה... זה לא תפס. זה לא נעשה, ולכן אתה יכול עדיין להציל את זה. אם אתה לא תעשה כלום, אז זה ישתרש, יצא לגדול, נגמר, לא קיים, זה רק לבח. וכל שזה לא ישתרש... הוא כבר עבר על איסור. יכול להיות שעושה איסור, יכול להיות שלא מתקן את האיסור. מתקן רק את זה שזה לא נעשה, לא את האיסור שלו, אבל את האיסור של הזרימון, יכול להיות שהוא מתקן. ואת האיסור שהוא עבר, יכול להיות שאת האיסור עבר. אני לא בטוח שהוא עבר את האיסור שלו. את העבירה שלו, אני לא בטוח. את העבירה שהוא עשה כאשר זה עזרה. זה שאלה טובה, מתי הוא עובר על הזריעה? זה שאלה טובה, שצריך לבדוק אותה. מתי מתי הוא עובר? כשזה ישתרש או מיד כשהוא זרע בשבת? ומה הדין? תגיד, הוא אף פעם לא עובר, למה? כי הוא זורע בשבת הוא משתרש, הוא רוצה שבת, הוא לא עושה שום איסור. ישתרש הוא רוצה שבת. אלא אם כן זה... זה כופן פשוט, נחלקו בזה. אני לא רוצה איסור. אבל נחלקים יכול לתקן, יכול לתקן. אני יכול להוציא את זה ולהגיד, לא עשיתי איסור. ואז הוא לא יהיה חייב חטאת במקרה כזה או שלא. כופן פשוט, הסברה הפשוטה היא שברגע שהוא זורע, הוא כבר עשה איסור, הוא לא יכול לבטל את האיסור. זה דבר, גם לגבי בישול, זה דבר. נכנסת לתנור, כבר עשית בישול בשבת, או שבת כשזה מתבשל, יכול להוציא את זה, או עצם שמת על האש, זה כבר לכאורה כבר בישלת, זה לא התבשל, אבל אתה עשית איסור. יש עוד כאלה של פעולות ארוכות, כן. זה פעולות ארוכות. אבל באופן פשוט, מזמן פסק שאתה אומר, כי ברגע שאני זורע, זה נקרא לזרוע, זרוע זה לא נשתה, זה לזרוע. ברגע שזרעתי לכאורה עשיתי איסור, אבל עדיין התבואה לא נאסרה. זה לא נאסרה, ולכן כאילו יש, על זה אולי אומר את הברכה, תמעט. תוציא. בגלל שהרשב"ם הוא אומר שאו זה או זה, כאילו שהוא עשה את האיסור כאשר זה ישרש. לא, יכול להיות שהוא לא מדבר על האיסור. שוב, אני לא יודע, אני ככה אומר מסברה, שיכול להיות שאיסור... הרשב"ם שהוא אומר... יתרון של העבירה הוא עבר. לא, הרשב"ם הוא שאלה, בכלל. אז יתרון שהוא עבר עבירה, אבל עדיין יש משמעות למיעוט לגבי האיסור של התפורה. זה מצוין, מה שאתה אומר. זה הרשב"ם אומר. לא, על ההפרש בין האיסור, שהדבר הזה הוא כבר, אתה לא יכול להשתמש. כן, כן. ככה נראה לי ככה. ככה אני אשלה כבר לפה. בסדר. אז תשובה אמרנו, תשובה אני חוזר. לא, רובע זה כלאים, כי רובע זה אף אדם. זאת אומרת, לעולם הרובע לא מדובר על השיעור שהוא לא בטל, אלא מדובר על השיעור שהוא כן בטל. רובע של כלאים זה בטל.
יאחיר שלא תגמר, מה יהיה מעט? אם הרובע של קהיליים הוא בטל, אז למה כתוב בטל שצריך למעט? בכל שיעור שהוא בטל, שלא מישהו מחומרה בקהיליים. עכשיו אמרנו, עכשיו הסיפה של הבריתא שלא ראינו. אבל עד עכשיו בעצם דחינו את הקושיה, לא תגמר. למה דחינו את הקושיה? כי באמת, במידה באדם עושה יותר לגבי קהיליים, אם הוא, יש לו שיעור שהוא לא בטל, יכול להיות שהוא צריך למעט את הכל כמו שאתה רואה. זה מעניין, כי הסיבה זה משומה, חומרה. חומרה, אתה מסכים ל-4%, נגיד, וזה אתה לא מסכים ל... זה חומרה, זה משהו... לא, זה הגיוני, כי השיעור גבולי הוא שיעור גבולי, ולכן יש פה חשש ש... זה משמעת למשמעתי, זה הגיוני. זאת אומרת, השיעור של רובע, יותר מרובע זה לא בטל. עכשיו, רובע זה כן בטל, עקרונית מקבלים. זה תמיד פה גבול שהוא בסדר. כל שחרד על המון, זה איסור חמור, גם לגבול, אנחנו קצת מחמירים, כדי שלא נגיע למצב, אתה תפסיק את זה, אתה עושה סוף, זה על החמור על הגבול, הגבול עצמו הכניס אותו לעצמו, אבל זה חומרה, זה לא מעיקר הדין. לכן יוצא לנו נפקא מינה, שאם היה יותר מזה, את צריכה למעט הכל. אבל פה שזה רק חומרה, אז אמרו רק תמעט פחות. כלומר, אמרו לך, תוציא קצת, אבל לא הכל, לא צריך הכל. עכשיו למה הכי מותר? מעיקר הדין מותר. פשוט הגמר יהיה הכי. הם הסעיפה. סליחה. מיקרדי אמר שרובע, לא, רובע צריך לרעת, זאת אומרת, יותר מרובע. הכל. הכל. לפי רבונה, כן, כדי לה... יודעים, אבל ככה יוצא. לא למעט, אבל הכל. גם הם מסכימים שיותר מרובע. זה מה שאנחנו רוצים להגיד. רוצים להגיד, זה באמת, כאילו, הגמרא באמת מבינה שזה באמת דומה. כל הקושי שאנחנו אומרים, זה לא באמת דומה, אבל הגמרא מבינה שזה באמת דומה לרבונה. לא, לא. ואם, לא, אם זה יותר מרובע, כן. יותר מרובע. זה מה שאנחנו רוצים להגיד. מי אומר שרובע צריך למעט? אפילו מי שאומר שבדיוק רובע צריך למעט, זה אומר שיותר מרובע. במקרה של הכלאים אני מדבר. אם זה יותר מרובע, לא, דבר רק על רוק התחומה. כן, זה חומה, מעיקר הדין זה בטל. לכן מספיק למעט. אבל אם יש פה יותר מרובע עכשיו, מקרה אחר, לא מקרה שכתוב. יש יותר מרובע. בכלאים, אני חייב... הכל. רוצים להגיד, כי אנחנו מבינים כרגע שהדין של רבונה, בני ממונות של רבונה, הדין איסור של קהיליים, זה אותו דין, אותו דין, אנחנו לא מחלקים ביניהם. רק אנחנו אומרים כרגע שמה שכתוב ימעט, כדי שלא תהיה קושי מרבונה, אז אמרנו מה שכתוב ימעט, כי מדובר בשיעור של רובע, שהשיעור של רובע הוא שיעור שהוא לא בטל, אז זה חומרה. כאן שזה חומרה, אמרו מספיק למעט. אבל אם זה יותר על רובע, אז כן, כמו שרבונה אמר, אותו דבר. כי באמת זה אותו דין, דין קהיליים כדין ממונות. במקרה של רבונה זה, יש... יש קנייה ואולי יש לך מהות, במקרה של קהיליים. לא, אנחנו לא מבדילים, אנחנו לא מבדילים. כלום, זה לא למען דמר קנס. זה לא למען דמר קנס, זה למען דמר שזה דין. למען דמר קנס באמת זה לא דומה. למען דמר שזה דין ולא קנס, אנחנו מבינים שהגמרא מבינה שזה דומה. זה צריך אותו דין. ולכן אם אנחנו אומרים שברבונה הדין שהוא צריך לנפות את הכל, גם פה צריך לנפות את הכל. אז למה פה כתוב שהוא רק ממעט? כי פה מדובר בשיעור שהוא שיעור שהוא בעצם בטל, חומרה, לכן מספיק למעט. אבל אם הוא שיעור שמן הדין הוא אסור שהוא לא בטל, צריך למעט את הכל, צריך להוציא את הכל. ברגע שכבר הוספת על אשתך יותר מהשיעור, ואתה מתחיל לברור, בורר את הכל, כמו רבונה. מה הסעיפה? רבי יוסי אומר, יבוא, לברור. לשון לברור. מה השאלה? הרי בעצם הסעיפה שתבראת, שכתוב ימעט, רבי יוסי אומר שבאמת צריך לברור את הכל. עשו קושי לרבונה מרבי תנא קמא, אבל האמת שרבי יוסי אומר בדיוק כמו תנא קמא, הוא רבונה. ככה יוצא, כאילו, בברייתא שכתוב ימעט, רבי יוסי אומר, תברור את הכל. תוציא את הכל, בדיוק כמו שרבונה אמר. עכשיו את הגמרא שם מקשה לתירוץ הקודם. אם אנחנו אומרים את הגמרא שהשיעור של רובע באמת הוא עשו מעיקר הדין, אז זה מובן רבי יוסי. הוא בעצם רובע שיעור שהוא לא בטל. תנא קמא אומר, תמעט. רבי יוסי אומר, כיוון שזה אסור בעיקר הדין, תוציא את הכל. אבל הגמרא אומרת, אם עכשיו השיעור של רובע הוא שיעור שהוא רק חומרה, במקרה דין זה בטל, אז מה פשוט ברבי יוסי שהוא מחמיר כל כך, בדבר שהוא חומרה, שהוא צריך למעט את הכל ותוציא. זה חומרה לחומרה, כאילו, זה כבר חומרה, אז מספיק, בוא אני אוציא קצת, אבל כשאתה מחמיר, אתה אומר, אני מחמיר עליך, אני אומר לך, זה לא הגיע, אני אומר לך, מקשה לתירות. אם אתה אומר זה חומרה, אנחנו לא מבינים את רבי יוסי. אם אתה אומר שרובע זה שיעור של מעיקר הדין, אז אנחנו מבינים שנחלקו בזה. עד כמה אם למעט קצת או למעט הכל, כבר זה לא בטל. אבל אם השיעור של הרוב הוא כך או כך הוא בטל, ואנחנו מחמירים עליו, אנחנו אומרים לו תמעט, מה פתאום רבי יוסי יחמיר כל כך, יגיד תמעט ותמעט הכל, וחומרה יותר. אתה בגמרא מבין, מקשה לתירוץ הקודם, חוזר לצרו. אז זה הגמרא, אם הסעיפה רבי יוסי אמר יבוא, היא אמר בשלמה כיותר מרובע תנופת דנה, כמו שחשבתי בהבא מן השלמה, שבעצם רובע, רובע של קהיליים, הוא כיותר מרובע תנופת, הכוונה שזה לא בטל.
אישור שהוא לא בטל. והקם יפגן, בזה אנחנו מבינים את המחלוקת בין רבי יוסי לתנקם. תנקם הסבר, לא קנצינן אתרה עתו איסורה, קנצינן פה מטעה, לפי הרשב"ד. זה לא קנס, בוא תכף נראה. ורבי יוסי סבר, קנצינן. מה זה קנצינן? הכוונה גוזרים, זה הכוונה. זה לא קנס, זה גזרה, זה הכוונה לפי הרשב"ד. מקסים זה קשה, זה הרע על כל הרשב"ד. אבל הרשב"ד מפשטו בלש שזאת הכוונה. כלומר, מה המחלוקת? רוב האושים שלא בטל לגבי כליים. תנקמה אומר, לא גוזרים. מה שצריך מצמצמים. מה שלא צריך, לא צריך. ורבי יוסי סובר הוא שגוזרים. כלומר, ברגע שכבר יש פה עוצר, יש פה שיעור שמנדין הוא כבר הכל. זה לא קנס. שוב, אין פה פושע, אין פה רמיים. אבל קנס הכוונה גזרה. גוזרים. כלומר, ברגע שכבר תתרמת, תמת את הכל. וכיוון שגוזר, ואז באז, אז באמת, אז תנקמה היא קשה לרבונה, ורבי יוסי כמו רבונה. אבל למה תלמד כך? אם אנחנו אומרים, כמו ההסבר שלנו בהווה מינה של הגמרא, שאנחנו מבינים שהשיעור של רוב הקו הוא שיעור שהוא לא בטל, אנחנו מבינים את המחלוקת בין תנקמה לרבי יוסי. את תנקמה הוא שיעור שהוא לא בטל, ממאן. כי לא גוזרים. לרבי יוסי, כיוון שיש פה שיעור שהוא לא בטל, גוזרים ואומרים לו, כיוון שאתה צריך כבר בלאו הכי להתעסק ולהוציא חלק מהמינים האחרים שזה כליים, אז כבר תוציא את כל הכליים ותברור את זה כמו שצריך. אלא. היא אמרת כרוב הדמי, אבל אם אנחנו אומרים שהרובה של כלאים זה כרובה לגבי תינוקת, כלומר שזה בטל, ולכל הדין פה זה חומה, כן? רובה של זה כמו רובה של זה, כמו שרובה של תינוקת הוא בטל, גם רובה של כלאים הוא בטל מלכב הדין. ומה שאת הנקמה אמר שלמעט זה חומה. זאת אומרת, אם כך, אמה יבוא, אמה לרב יוסי בורן, זה חומה יותר. זאת אומרת, אם זה חומה, אם תנקמה או חומרה, אז רבי יוסי זה חומרה, חומרה על גבי חומרה, אתה מחמיר על גבי חומרה, אתה אומר כבר ככה אנחנו מחמירים, מקרא דין זה בטל, צריך למעט וצריך למעט את הכל. חומרה יותר, לכן זה לא הגיון. את הגמרא לא, זה לא קושי. הטעם היינו תרמה דרבי יוסי, משום דמיר זה כמקיים כלאיים. הגמרא לא, לעולם את הגמרא זה חומרה. בית זה חומרה, כמו שאמרנו לפני כן, רובה לגבי כלאיים זה בטל. ולתר כאן הקמה כמה שזה רק חומה בעל מה אמרו רק למעט. אז למה רבי יוסי מחמיר כל כך ואומר שכיוון שאתה ממת, אתה ממת את הכל, אתה כבר צריך להוציא את כל הפסולת, את כל המינים האחרים? תשובה, כי כשאתה מתחיל להוציא כלאים, אם אתה לא מוציא את הכל, נראה שאתה זורר ומקיים כלאים. למה? כי מה קורה פה? בוא על אדם יש לו הרבה זרעים. יש לו הרבה זרעים, הוא זורר. יש לו קצת מינים אחרים וזה בטל. אבל חז"ל אמרו לך, תוציא, תמעט. תוציא קצת מהמינים אחרים, כי אנחנו לא רוצים שתזרע את כל הדברים האלה. כבר כשאתה מתחיל להוציא, ואתה לא מוציא את הכל, ואתה לוקח וזורע, זה נראה שאתה זורע כליים. ואם אתה לא עושה כלום, אין בעיה. אבל ברגע שאתה כבר מוציא, אתה אומר, יש פה מינים אחרים. אבל אתה לא הוציא את הכל, אתה זורע, זה כבר נראה שהוא זורע כליים. או אם הוא כבר זרע, כמו שאמרנו לפני כן, זה נראה שהוא מקיים כליים. כלומר, אם אתה מוציא חלק עכשיו, נגיד שהוא כבר זרע, ועכשיו שאתה לא מקיים, הוא כבר זרע, ואמורים לו, תוציא קצת. אז אם הוא נוציא קצת והוא לא מוציא הכל, מה פתאום אתה, זה נראה שאתה מקיים, זה מותר לקרב, זה הכל בטל. אבל רבי יוסי אומר, אם אתה כבר מחמיר עליו, אתה אומר לו כבר להתעסק עם זה ולהתחיל להוציא, אם הוא לא מוציא את הכל, זה נראה שהוא זורע או שהוא מקיים כאילו. ואתה אין גוזרים זה על גזרה. כן, זה לא גזרה לגזרה. זה לא גזרה לגזרה. זה טעמים שונים. כן, זה משהו אחר. זה בגלל הגזרה, אתה לא יכול לגזור חלקית, אם אתה גוזר חלקית, אתה יוצר בעיה חדשה. אתה עושה אותו להיות דומה להתעסק עם זה. ‫60, נכון? אתה יודע ‫כי השיעור שם יותר מ-60, ‫אתה ממעט עד 60, או אתה צריך ‫לאכול כזה, זה נראה שאתה אוכל... ‫זה לא נכון. ‫-זה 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 לא נכון. בסוף זה כאילו זה... קופסה זו, קופסה קליפה, יעקב. עכשיו אנחנו יש לנו שתי שיטות, או שדינו שזה קנס, אנחנו לא מכירים שתי שיטות. שפה פה פה, למען דמר, דין הקשינו, מכירים צור לאוכלה. למען דמר קנס בכלל לא התעסק. לא הקשינו על מען דמר קנס. זה לא עניין של ה... קנסינה, לא, לכן אני אמרתי קשינו. לא, זה לא קנס. לפי מה שמסביר השבם, לאחר זה לא קנס. לשון שיצא כמה שזה קצרה, גוזרים. אבל שני הסברים, בהתחלה חשבתי שרבי יוסי ורבן נחלקו, אם גוזרים, אם מחמירים עליו יותר, אם אתה מתחיל לברור, אתה בורר את הכל, הגמרא למסקנה אומרת שרבי יוסי זה טעם אחר. רבי יוסי אמר שאף על פי שזה לא מן הדין פה, זה חומרה, אבל כיוון שאתה מתחיל להתעסק עם זה, אם אתה לא מתעסק עם הכל,
זה נראה שזה רק אליי. התם הוא התם, זה היה התם של בנדם. אבל בעצם יוצא למסקנה שכמו נשארה בזה, אין קושי לרבונה. באמת, מי שממץ באמת את הכל, אם זה מן הדין, גם לגבי כליים, וגם לגבי דיני מקח ומקח, אם יש פה שיעור שהוא לא בטל, צריך הכל. אבל פה, בברייתא מדובר בשיעור שהוא בטל, אם יש פה חומרה, ורבי יוסי, אם כבר מתעסקים עם זה, אז כבר צריך להוציא את הכל, כי זה כבר נראה דומה ל... רבי יוסי גם... אין קשר בין כליים ל... זה לבד, זה כולם עוד. אבל זה הכירה שלך. לא, לא, כדאי, זה סבבה. איך שם? הכל דחינו את זה, אין קשר בין הכלאים, כלאים זה משהו מיוחד, ממילא שזה מדאורייתא, ואין קשר בין זה. כמה שלא, זה חומרה שאתה אומרים. זה חומרה. אבל במקרה שזה לא יהיה חומרה. אבל אי אפשר ללמוד על המשנה שלנו. לא, אבל רק יש לך חומרה, כן, אבל זה לא חלק מהותי בין כלאים לבין. אנחנו נשארים בזה שהדמיון הוא דמיון נכון, רק שאנחנו אמרנו שפה אין קושיה בגלל שפה לא מדבר שהוא ממעט מעיקר הדין. ופה זה הכל זה חומרה, זה החילוק. חילוק הוא בעצם הוא לא בין כליים לממון, אלא במקרה שהוא חומרה למקרה שהוא מעיקר הדין. זה הבדל. אבל בעצם באופן מהותי אנחנו מבינים שדין כליים ודין ממון הם באמת דומים. לא אמרנו את מה שהרשב"ם רמז לו, שאולי זה בכלל לא דומה, בכלל רק מה הקשר. ההגמנה כן מבינה שדין כליים ודין ממון זה קשור. המטיבה שהיה קודם, האם זה נשאר או... לא, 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 דחינו. לא, לא, כן, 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 אבל אני רק אומר שהחילוק עוד בגלל שהתשובה היא, זה חומרה. עכשיו זה חומרה. אני רוצה עכשיו... דחינו. מה הלך? מה, דחינו את ה... דחינו, חזרנו, הכל בסדר. גם אם אדם הממון, הכל בסדר. אין קושי, דחינו. כן, בוא נקרא את הרגון, את קיים, אומר עוד. מיטיבה, שמעת גם קטן בפרד, מיטיבה. עליש לקמה, דאמרה לדינה כפריך ולא הכניס. הקדמה של הרשב"ם מבין שכל הקושי בגמרא היא רק למאן דאמר בגמרא, לא לרבונה, אלא למי שהסביר בגמרא שזה דין, ולא למי שאומר שזה קנס. למה? כי כנראה הרשב"ם היה לא ברור שפה לא שייך קנס, כמו שלא עשה כאן. ככה זה לכאורה הנחת יסוד של הרשב"ם. אין פה שום קנס. כל שאה תבואה שיש בה רוב העקב ממין אחר. ולכן יש פה איזה חשש כליים, ימעט, ולא להווה רובה, כלומר מספיק למעט הכוונה מתחת לשיעור של רובה. ואחר כך ישראל, פירוש ראשון, וכן פירש רבי דוחנן, פירוש רבי דוחנן מדובר לפני הזריעה פה בסוגיה, הוא לא זרע עדיין, יש לו תבואה, הוא בא לזרוע, ויש לו תערובת, ממעט וזורם. אינמי, נזרעו, יכול להיות שמדובר בסוגיה שהוא כבר זרע, אלא שלא נשרשו עדיין. ימעט, גם במקרה כזה הוא יכול למעט, כל השאלה הוא שרש, הוא יכול למעט. אבל אם נשרשו, אין להם עוד תקנה. להם, לא, כאילו לא, להם. להם. כן, זה הנושא שם. לא יכול להיות שכחות שלא, לא משנה, כאילו. לא נכנס לשאלה של האיסור שלו. יכול להיות שכחות שלא. מה זה? או שיש איסור שלו במקרה הזה. נכון, נכון, כן. אין לו תקנה לזרעים, לא לעבור. לזרעים, כן, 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 זה הנושא, לא משנה. אין להם תקנה שכבר נעשו. זה סכום בהפרשת. כן, כן, זה מפורש, יש כל מקום על פעמים. אפילו לא נשרשו? כן. כן, כן, מדובר על הזרעים, לא על האיסור שלו, על הזרעים. כלומר, הם לא נעזרו כנזרים בהשרשה, כמו שאתם יודעים לכל גם הפסחים, שהגזרים נעזרים בהשרשה. כדי נפקא לן בפסחים נברא כל שעה, מהמלאה והזרע, זה למשל פסוקים שם, לומדים מהמלאה והזרע, זרוע מקרוב בהשרשה. לומדים שיש שני אופנים שם, יש מלאה ויש זרע, יש דבר שהוא נעזר בהשרשה, ויש דבר שלאחר ההשרשה הוספת כלים, אם אתה מוסיף כלים אחר כך. עכשיו זה נעזר בתוספת, כשזה ממשיך לגדול, באיסור, אז זה נעשה, זה נקרא מלאה. ויש איסור של כלים שזה מעיקר, אתה מראש, אתה זורע וזרעים, אתה מערבב וזרעים, בשעת הזריעה, או שני אופנים, או שבשעת הזריעה או שלאחר הזריעה הוספת עוד מין. אבל אם שתי המינים האלה, הם לא משרשים באותו זמן? נגיד, זה ככה, אם זה... כן, ברגע שאחד משתרש, לא, זה יכול. הנביאים אמרו, קרן ו... לא יודע, יכול ברגע שאחד משתרש. דברים כאלה, זה לא עולה ביחד. כאן יש ברגע שאחד משתרש, בקרבת השני זה... אחד משתרש. כן, אני מאמין שכן, אבל זה... אז אם יש רק אחד שמשתרש, אין כלאים בשפשים. כן, לא, ברור, זה גם כלאים, שואל זה לא דווקא לצאת, כלאים זה יכול להיות גם סמוך, זה גם נקרא כלאים, לא צריך שזה ממש ביחד. כן, לא יודע, כן, שאלה טובה, אני לא יודע. טוב, ואז בסיפור קטן מתעניין לה בידי בצורה משתרשת, שטוב, אני שם רואים שיש משתרשה, לא ממש מנחה, ישר להסביר שהוא כן זרע, אבל עדיין יש פה, הוא יכול למעט, כל שזה לא ישתרש, הוא יכול למעט ושלא ייאסר. סברוע, זאת אומרת, הבקשן, מי שהקשה פה מאותה בית, סבר, דרוב הדקילאים כיותר מרוב לגבי תינופת. זאת אומרת, דרוב הדקילאים האוסר, התבואה משום קילאים,
חשוב מן התורה ולא בתים, כי איך דחשיב יותר מרוב התינוף לגבי מכילה ולא בתים. אתה אומר, חשוב שזה אותו דין, אלא כמו שיותר מרוב לגבי תינוף ולא בתה לגבי נכר, אז הוא הדין רוב הקילאים לא בתה לגבי איסור תורה של קילאים. והוא הדין, פחות מרוב הדקילאים, בתה לקרוב התינוף. נראה אותו דבר, שהוא פחות, כמו פחות. כאילו, ישבו בהתחלה את הרוב על יותר מרוב. רוב הדקילאים כמו יותר מרוב לגבי תינוף, ושנינו לא בתה. וקטנה, מה אתה אומר? למעט, ויעמידנו על שיעור הבתה. כלומר, לא צריך להוציא את הכל, מספיק. קצת, להעמיד אותו לשיעור הבתה. כלומר, לרדת קצת כדי שזה להגיע לשיעור שהוא קר בתה. דיינו פחות מרוב. עכשיו, אומר רשב"ם, שוב, טוב, מה אתה מדמה עכשיו כלאיים למכר? אומר רשב"ם, זה קל וחומר. אם בכלאיים זה כך, שזה איסור תורה והוא חמור, ואנחנו אף על פי כן מקילים ואומרים לו, תמעט, קל וחומר, כך אומר רשב"ם, קל וחומר לגבי ממון, שממון זה דבר קל, שהיינו להקל ולומר, מספיק למעט. ואף אגב, איסור כלאיים חמור, למה זה חמור? שאין בית דין יכולים להפקיע איסור. כלומר, למה זה חמור איסור כלאיים? למה איסור זה חמור? כי בית דין אין להם שום יכולת להתערבב באיסורים, להפקיע איסור. זאת אומרת, בית דין לא יכול לבוא להתיר דבר שהוא נעשה. אין כוח לבית דין להתיר דבר שהוא עשו. אפילו אחי, לא מחמירים לנבל למימר, כיוון דטרח להתערב בכולי לנפל אותו כולו. אף פי שזה איסור חמור וחכמים, לא יכולים להתערב ולהקל בשום דבר. אף על פי כן, הקלנו בו. ואמרנו ש... ולא אמרנו שכיוון שהוא טרח, הוא צריך לנקות את הכל, אלא מספיק למעט ולהעמיד על השיעור שהוא בטל. כל שכן גבי מכירה דקיל, קל וחומר לגבי דין מכר שהוא קל, למה? כי זה ממונות, שהרי בית דין יכולים להזכיר ממון של זה לחברו, דהבו לכן. ולכן קל וחומר, דהבו לו למימר ימעיט, ויעמידנו על השיעור הבטל בינו בו. כלומר, אומר רשב"ם, לכאורה זה קל וחומר. מה קל וחומר? איסור זה חמור, כי אין יכולת לחכמים להתערב ולהפקיע איסור. בממונות יש תמיד יכולת לחכמים לבית דין להתערב ולהקל ולהכניס פה, כי יום עוד יש לנו כלל של הפקר בית דין הפקר. הם יכולים להקל בממונות, יכולים להפקיר ממון ולהחליט להקל. ולכן היה המקום, אם בזה חמר, אם זה קלנו שהוא חמור, צריך להקל גם בזה. ואף על גב אומר רשב"ם, דאפירי שפירי, עכשיו אומר לך, מי שיש חילוק פה, הוא בין כלאיים לבין נכר, למה? אפילו דאפירי שפירי, אין יש סוזר. על פי שלכאורה בממון, במכר, אמרנו למען דאמר שזה דין ממון שאדם מקפיד, רוצה פירות יפים, הוא מקפיד. מצווה מרובה, אביד יותר בכולי, ולא מכיל, וכשפו יותר מרובה, האדם כבר תורח, וכיוון שהוא טוב, כבר לא מוכל. אפילו אחי, כיוון דרוב המכיל איניש, כיוון דרוב המכיל איניש, מצווה מרובה נמי יעמיד על הרובה ולא ינפה את כולו. זה נגמר סוף סוף. נכון, הוא רומז שיש פה קושיה פה, הוא יגיד את זה מפורש אחרי זה. נכון שפה זה קצת שונה, כי פה זה תלוי בדין מכילה. ואנחנו שביותר מרובה הוא לא מוכל, ואם הוא לא מוכל הוא טורח, אז הוא לא טורח בכל ולכן. נכון, אבל סוף סוף, כיוון שזה קל, היה צריך להקל. היה צריך להקל, כיוון שזה קל יותר, ואם באיסורים שזה חמור ואנחנו מקילים, היה פה להקל, והיה צריך להגיד לו, תוריד עד רובה ונסק. היה צריך להקל. אתה רואה שזה לא כתוב ככה. אני מסכים, אתה אומר קשה. לא, קשה בגלל שאומרים שהבית דין תמיד מקיל, כאשר זה ממונות יכול להפקיר ממון, אבל גם הוא יכול להחמיר. כן, אבל אז... לא רק להקל. אבל כיוון שמצאנו באיסורים שככה דין, אז לא תגידו את השאלה דין. כאילו השאלה היא בעצם... כאילו שהבית דין תמיד כאשר יש... אני מסכים. התשובה האמיתית שעכשיו הוא מאוד קשה. לא, זה לא מאוד קשה. אני מסכים, הרשב"ם ברח בקנס. לא, אצל זה שהוא יכול להתערב. להקל או להחמיר. כן, נכון. אתה לא יכול להתערב בדבר ש... אבל פה הרעות זה שפה צריך להקל. הרי באיסורים הדין הוא שמספיק למעט, אז גם פה אל תעשה חומות. כן, אבל כאילו זה הכוונה לומר שכאן שבאיסורים ככה דין, ופה זה יותר קל מאיסורים, אל תחמיר עליו לנפות כל כך, כאילו זה הסברה של הגמרא. עכשיו, עכשיו זה קשה. סליחה, אני חוזר. אנחנו במקרה זה בול 4%. זה... כן. לא, אבל זה קשה לי... קצת יותר, אני שונה. לא, אבל אמרנו שאם זה יותר, הוא חייב לנהל... לא, עכשיו זה לא אמרנו. אנחנו בשלב הזה שאנחנו לא אומרים את זה, לא משנה. אנחנו בשלב הזה שאנחנו אומרים, שזה השלב הבא. שאולי שאלה, אבל יש שאלה. אוקיי. בשלב הזה אנחנו אומרים כרגע, שאנחנו בעלמנט של הגמרא, שאנחנו מבינים שזה אין הבטל, אנחנו מבינים שאנחנו באיסור. אוקיי. שזה לא בטל. וכשזה לא בטל, אתה ממעט. אוקיי. ולכן אנחנו מקשים לרב עונה, כי רב עונה אמרת שכשאתה ממת, אתה ממת את הכל. עכשיו הרשב"ם אומר, וקשה לרב עונה, דאמר מנפה את כולו, הוא מיעוט. עכשיו המיעוט של הרשב"ם הוא מסייג, הוא אומר שבאמת היה מקום לחלק.
ומי הוא הרמתי לתירוץ, זה לא דמי. היה מקום להגיד אומר השבן, שאין דמיון לכילאים בנכן, בכלל. זה לא דמי טעם דתינופת לטעם דכילאים, כל אחד טעם אחר לכל, כל כך, לא דמי כל כך. דהתם, במחיל התליה מילדה. כלומר, דין מכן הוא תלמיד במחילה. דרובה, מכיל איניש, משום תיכה. זאת אומרת, עד רובה מוכלים בגלל התיכה. אבל יותר מרובה, לא מכיל איניש, אפילו פחות מרובה שבו. דנקל לו לתרוב בכולו מאחר שמתחיל. כאילו, לכאורה, הסברה במחר היא פשוטה, זו הסברה של המחילה. אנחנו שעד רובה האדם לא רוצה לתרוח. יותר מרובה הוא תורח, כי כבר, זה כבר כמות גדולה מדי, וכיוון שהוא תורח, אז כבר, זה כבר לא כל כך תורח לסיים את הברירה, ולכן הוא כבר לא מוכל בכלל. זה לא דומה לכילאים, שכילאים זה דין איסור, שלא יש פה שיעור שזה בטל, שיעור שזה לא בטל, זה לא עניין של תורח, זה לא מכילה, זה לא קשור, אלא יש פה שיעור שהוא בטל, אז ברגע שאתה ירדת מתחת לשיעור, מספיק. זאת אומרת, לכאורה היה מקום לבוא ולחלק מראש, ולהגיד שזה לא דומה זה לזה כלל. אחד זה כלכלי, אחד זה הלך. נכון, זה מין אחד ככה, כן. תראו שפה זה דין מכילה, נכון, זה קשור למה שאחד שאל, למה שאני פה אמרו. אז לכן הוא קדים את המורה, הוא קדים, הוא אמר שהיה צריך להיות קל וחומר, לכן הוא הכניס כל הסיפור של לפני, אתה אומר זה קל וחומר, כי זה איסורי, זה ממונות, הם איסורי קל וחומר ממונות, שפה אי אפשר להסכים ממון, ופה אי אפשר להסכים ממון, אבל כל זה בעצם בא לתרץ את המימוש שלו, את הסייג שלו של אחר כך, כי הוא ראה שיש חילוק גדול בין הדברים, אז הוא אומר, בסדר, אז הגמרא יודעת שיש חילוק, אף על פי כן הגמרא הבינה שכן יש לו דמיון, אף על פי כן, כי למרות החילוק הגמרא חשבה שכיוון שזה קל וזה חמור, היה ראוי להשוות את הממון לדיני איסורי, שהממון קל יותר מאיסורי. אף על פי שיש חילוק. אלא, דעדיף המיני כמתרת. אתה אומר, באמת, יש עליך, אבל אומר, יש עליך לקרק, אתה מחיל ככה, יכול. אבל באמת, יש עליך לקרק, אבל מה יכלה לחלק? אבל הגמרא העדיפה בכל זאת לתרץ תירוצים אחרים. מה תרצה הגמרא? שבעצם לא כמו הנחת יסוד שחשבנו שהרוב פה לא יותר מגובה, אלא שהרוב פה לגבי כלים הוא כמו רוב לגבי תינוקת, כלומר שזה לא בטל, כי רוב עד אחד אמת, ושניהם בטלים מן הדין. שזה בטל, סליחה, שניהם זה בטל, זה התשובה של הגמרא. ואם כך, די במיעוט, ולכן מספיק למעט, לא צריך את הכל לברום. דה אפילו מיעוט לא בצריך, דה הבטיל, אלא חומרה בעלמא, כדי לפרש ועדיל, כמו שאמרתי, אם זה רק חומרה, כמו שרק חומרה, מספיק למעט. אבל יותר מרובע דקילאים, הם עליך שאם בא למעט, למעט את כולה. באמת, אם יש פה יותר מרובע, תצטרך לנקל, זה מה שאתה שואל, זה חבר בנקל, כבר פה זה כן נכון. כלומר, פה זה כן כתוב ככה בשלב הזה, כאילו שאם יש פה בול, שוב, הבול הוא אף פעם לא בול, אבל בערך, יש פה... לא, אבל אנחנו בתלמוד קטנות. זאת אומרת, זה אי אפשר תכלס לראות ההבדל בין ארבע בול, קצת יותר, קצת פחות. גם כל עוד שלא ברמתי... אם זה ממש יותר, אני מבין שאתה לצד את הכל. אבל אני מאמין שחקלאי בהסתכלות הוא יודע. מבינים, חז"ל מבינים בזה. זאת אומרת, הם רואים, פה יש יותר מרוב. יש הרבה, תמהם. פה, נכון שזה רוב, תמהם. אני לא יודע איך יודעים דברים כאלה, אבל זה גוף, אתה אומר, איך אתה יודע אם אתה לא עושה את זה? אם עוד לא ברמת, איך אתה יודע כמה יש? יכול להיות שם תמיד, אז מה, כאילו, אם יש זה, תמיד את הכל, לא תמיד את הכל, ואיך אני יודע אם אני לא עושה את זה? איך אני יכול לדעת? כנראה אני כן יודעים, אנחנו לא מבינים, אנחנו מחכים, אנחנו מבינים, אנחנו אנשים מנושאים, לא מבינים בטבע, אבל הם הבינו חקלאות, חזק, הם כנראה הסתכלו, שוב, זה בערך, עדיין לא בבידיום, אבל ראו, אמרו, טוב, פה יש יותר דבר, זה רציני, כאילו, ולכן, במקרה כזה, צריך להוציא את הכל, צריך לברור אחד אחד ולא לזרוע. ברגע שזה שיעור שהוא רובע או נראה פחות מרובע, זה מספיק למעט קצת כדי שזה יהיה. אני מסכים, הכל בעומד לקרוא, כשאני מסכים. יחי, אם אתה אומר משום חומרה דקילה, כי זה משום חומרה דקילה במעט ולא מן הדין, אז קשה מרבי יוסי אם אתה אומר. כי אם זה חומרה, אז איך רבי יוסי אמר משום חומרה שצריך לברור את הכל? למעשה, רבי יוסי אמר יבוא לברור את הכל, היא אמר בשלמה, כמו שבאה ואמינה, דרובע דקילים כיתר מרובע דקנופת דמי. כלומר שזה לא בטל וזה מן הדין, זה לא חומרה, והימד מן הדין, מה שתנה כמה שתכת למד זה מן הדין, זה לא חומרה. אז אתה רבי יוסי לבין מה יבורא את הכל, מובן רבי יוסי. וסביר אלה כרבונה, לפי זה רבי יוסי בדיוק כמו רבונה, דאמר אם בא לנבות מתנבט כולה, ובזה נחלקו, שתנה כמה סובר שמספיק למעט, רבי יוסי אומר, אם אתה, כמה שמן הדין זה לא בטל, אז כבר אתה צריך לבטל, אתה צריך כבר לנבות את הכל, וזה בדיוק כמו רבונה. אבל כמה דאוקמה דמין התורה, אפילו מיעוד לא צריך, לפי מה שאתה הסברת, שפה מדובר שהרובע הזה מן התורה הוא בטל ולא צריך למעט מן התורה, אלא חומרה הוא. מה יתר רבי יוסי להוסיף חומרה אחרת על זו? זה חומרה גם חומרה, זאת אומרת, זה כבר כל כולו חומרה שצריך למעט, בא רבי יוסי אומר, אתה למעט את הכל.
זאת אומרת, להוסיף חומה אחרת על זו, ולראה מה יבוא. עכשיו, אומר הרשב"א, מיקה ספרים, זה כתוב בהוא, יש פה גרסה אחת בגמרא, תשמו מסעיפה ולסיוע לרב הונא כתיב. הייתה גרסה פה הפוכה שבמקום אם הסעיפה להקשות, היה גרסה, תשמו מסעיפה, כי הגמרא רצתה להביא סיוע לרב הונא לרבי יוסף, כי רבי יוסף בלי כמו רב הונא. אז זה מהלך אחר לגמרי בסוגיה לפי זה. לא משנה, זה לא מה שלפנינו. אבל כרגע, אם אומרים, במקום לקחת מרבנן, תסיים מרבי יוסי. אמנם הוא לא כמו זה, אבל רבי יוסי הוא כמו רב הונא. בסדר. זה גרסה אחת, זה לא גרסה שלפנינו, כאילו, מה? אני לא יודע בדיוק. זה מאוד דובר יכול להיות. תשובה, אז אמרנו תשובה בתגמרא, לעולם יכול להיות טרף וחומרה, וכשאת הרבי יוסי חוגה לחומרה לחומרה, זה לא חוגה לחומרה, זה יש פה איזושהי בעיה, שזה כבר הוא נראה שעושה איסוף כלאיים, כי ברגע שאתה מתחיל למעט, אז אם אתה תשאיר ותזרע או תשאיר ותוציא מהאדמה, נראה שאתה זורע או מקיים כלאיים. פשוט דמיין את זה כמקיים כלאיים, אחר שמתחיל למעט, הוא מניח מקצתן, ומי זה? כאילו הוא מטיל אותם בידיים בזורעם מקבל. כלומר, הרי אם אתה מתחיל למעט אבל אתה משאיר, אם אתה לא מתעסק עם זה, אז אתה בסדר, זה מותר, זה בטל ואתה לא מתעסק. בגלל שאתה מתחיל כבר למעט ולהוציא את התערובת, ואנחנו יודעים שאתה לא מוציא את הכל, ואתה זורע, זה נראה, זה נראה שאתה זורע כלאיים לך. ולכן רבי יוסי יקבע, מסכים, זה הלכה מיוחדת בכלאיים. זה לא נוגע לרבו זה. בכלאיים. אם הוא זורע בידיים. כן, אתה לוקח ושם, כאילו, נכון. ואם כבר נזרעו, ואם כבר נזרעו, כי אמרנו, אבל הוא אמר שיש פה שני מצבים. מצב שאדם יש לו עדיין, הוא לא זרע, עכשיו הוא מדבר, גם מדובר שהוא זרע כבר. ואם כבר נזרעו בקרקע, הוא בירר קצת, הוא הוציא מהאדמה, ושייר קצת, נראה כמקיים בקרקע כלאיים. זה דבר. כלומר, שם זה לא נראה כזורע, זה נראה כמקיים, גם לקיים כלאיים זה אסור. מה שהרלום מביא, בנף קלן מקרא במועד קטן ובתואת קנים דלוקה, שם מבואך שאדם שגם מי שמקיים כלאים לוקה, חידוש גדול כפי שלא עושה מעשה לכאורה, אדם שהוא לא, כלאים שבעצם מעצמם, הוא לא זר, הוא לא עושה שום דבר, לא יודע מה קרה, זה משהו התחיל בו, התחיל לצמח כלאים, אדם שרואה, הוא לא עוקר, הוא לוקר. בגלל שבו מעשה, מה שואל, אתה לא יודע, הוא עובר עליו, זה מוסכם, שאם הוא לוקר, הוא לא לוקר, זה בגלל שבו מעשה. יש מסכת ש... בדין שולח שליחים אחרי החורף לראות ש... שעקו את כל הזה. נכון. זה לא עקור, זה לא מצליח שאתה לא זורע. אני צריך לעצור. רואים מה... לא, כמו שושה. משהו ש... בגלל זה רק, זה לא היה שם. מה? אחרי את הכולם, אתה יש לך את הכוח, אבל זה אישי. הוא מופקד לתאום התואר. ולכן כאילו כן, אני חושב שאני כן... כאילו התאום התואר, ולכן אם הוא רואה שהוא רואה, הוא צריך לטפל בזה. ולכן הוא צריך לשלוח שליחים, לבדוק שיש, אין פה כאילו, אבל לא כי הבדין עושה איסור. כי כל אחד עושה איסור, כל אחד עושה איסור ושם, משהו לא שלך, אתה לא צריך. אדם שמקל כאילו, יש לו בשדה שלו כלאיים, הוא יודע, הוא ראה, והוא לא עוקר, אז עושים לסבורים כלאיים אצל השכן. לא, תלמידים אולי תוכחה או משהו כזה, אבל אתה לא עושה איסור. זהו, שאלה. אתה לא עושה איסור, אתה לא צריך לעקור. זה גורי. שהוא אולי מדין אחר, אולי מדין שפני ולעקור, אבל לא מדין שאתה עושה איסור. אתה לא עושה איסור, אתה לא עובר על איסור כלאיים בדשא שאצל השכן, הוא עושה איסור. ואתה יכול לראות את זה? יכול להיות שאתה יכול להיות שצריך למחות, אבל זה דין אחר, צריך להוכיח אותו. מדין אחר, זה לא מדין שאתה עושה איסור כלאיים. מדין ערביות, זה יכול שאתה צריך, זה יכול שצריך לעשות משהו, זה לא אכפת לנו מה שאתה עושה. אבל אני לא עושה איסור, אני לא יכול שזה שר לו, אבל נחשב, לא בן. לפי הביטוי של הגמרא, כשמקיים כלאיים זה הולך נגד רבי יוחנן בעצם. כן. יותר בכיוון של משה שלי.
אז אתה יכול להכניס את הדרך דרך במוחד את הדרך. אז הרשב"א אומר לך את הדרך שבשני הדברים. אני לא יודע. לכן גם... מקיים, זה מקיים. לכן הרבה ראשי מסדוק שבסוגיה לא מדבר שזה זורה אלא שתקפה קצרה. זה בגלל הרבה על הסוף של הסוגיה פה. אלא רשב"א, גם הוא פירש את שתי האפשרויות, אבל הוא עושים. אם זה בעיה, זה נקרא זורה, ואם זה כבר, זה נקרא מקיים. עכשיו, יש כשמים שהסבירו שלפי זה גם הציגו מקום של הרשב"א, כי אם מדובר שהוא כבר זרה, אז יכול שכן שייך כנס פה. אבל מה הרי אתה לא נחת יסוד פה, לא שייך כנס, מה שייך כנס? כי אדם בא לזרוע. כן, אבל אם מדובר שהוא, אם בסוגיה לא מדובר שהוא בא לזרוע, אלא שהוא כבר זרה, אז יכול להיות שהוא כבר פושה, יכול להיות שהוא לא בטוח שהוא זרה במזיל, אבל אם אדם כבר זרה ועכשיו הוא בא למעט, ייתכן כבר להסביר שכל הסוגיה הוא נכנס, כי כבר יכול להיות שכן מדובר ברשלנות ובשיר. אני אפשר להגיד ככה, רשב"א, כשזה כמו רבי יוחננאל, הוא כבר לא יכול להסביר, מסתבר, הוא כבר לא יכול להסביר שזה קנס. כי אם אתה זורע, אם מדובר באחד שהוא לא זרה, מה שייך לקנות אותו, לא זכור, לא עשה שום איסור, הוא לא זרה, הוא רק עושה מה הוא עושה. זה לא שייך לקנות אותו, שזה כמו רשב"א, הוא לא יכול להסביר בכלל שזה קנס. זה חוץ לארץ, סוג קילאים, אני לא חושב שיש להם חוץ לארץ, קילאי כרם או נקילאי כרם, יש כאילו איזה רעים בזכות סארץ, אורלה יש, לא, אורלה יש בזכות סארץ, אורלה בזכות סארץ זה נווה. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד את זה. בטח שלא לא יודעת. זה איסור הנער. כן, כן, כאילו איזה רעים. כאילו איזה רעים זה איסור אכילה, כאילו כן, אין בגן זה אדם. אוקיי. אם אני לא טועה, אם אני לא טועה. ששבתא בזה זה מכאילו כן. יש שנה... זה מה שתוספות אומר. כן, אני אומר, זה תוספות. אבל זה בקרן הספק. טוב, עד כאן. אני צריך לצאת. יעקב, יש.